תוכנית האהבה של הסקסולוג הדוקטור דניאל דרי. ערב טוב, הערב אנחנו ב-102 רדיו תל אביב. ויש לנו שתי אורחים מיוחדים. ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב. למה להגיע לתוכנית של רופא סקסולוג? אני חושבת שלעוד קיימת בעיה. בעיית התמכרות קשה לסקס. אמרתי, טוב, זה הולך להיות בדיחה העניין הזה. בן אדם נראה על פניו מוזר. אמרתי, אם הוא יכול לטפל בי, אז באמת צריך לסגור את הבסטה. אני רוצה לשאול שאלה אחרת. אם פני לא הייתה יוזמת גירושים, מה היה קורה? היית מתגרש? אני חושב שלא רציתי לפרק בית. אני אהבתי את פני, אם פני הייתה יכולה לקבל את היצר הזה שהשתלט עליי, לא יודע באיזושהי דרך, אני לא הייתה זאת אותה בחיים. אתה רואה שאתה מדבר, השתלט עליי. השתלט עליי, כי אני פשוט הרגשתי שאני הולך, אני רוצה... למה לא ניסית לשכנע את פני? לגור איתך, לחיות את זה איתך, להגיד, פני. אני עזבתי את הבית, כי לא רציתי לשקר לפני ולא רציתי לפגוע בה. אני אהבתי את פני, אז למה עזבתי? לא רציתי לחיות חיים כפולים. אבל אתה עדיין רואה אותה כמו איזה סוג של אייקון כזה שקדוש. כן, כן. אתה יודע כמה פעמים כשראו את הבחורות שמתקרבות איתי... אמרו, דומות לפני. ממש דומות לפני. ברור. גם מהמשפחה וגם מהחברים. סגור. אתה, סך הכל, כשאתה מנסה לרבוש הרבה נשים, כולם דומות לפני. אתה מנסה כל הזמן להפיל מחדש את פני ואת פני ואת פני ואת פני. לא, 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 לא. אתה כובש את פני 4 פעמים ביום, אם אתה שם לב. קצת מרים לאגו. כאילו, חמוד שלי, לא רצית להתנתק ממני שאתה מנסה לכבוש אותי 4 פעמים ביום? כאילו, מה קורה? שאלה שלך, האם הוא נורמלי? נורמלי? האם הוא נורמטיבי? לא נורמטיבי? האם צריך להשפז אותו? לא. והאם יש דרך אחרת להשתלט על החיים שלו? כן, שהוא ירצה. ובינתיים הוא לא רוצה. הוא הפתיע אותי, הבן אדם. גאון. תותח. תשמעי, אני כל יום יכול לעשות תוכנית כזאת. נורמלי, כן. נורמטיבי, לא. לא. כאילו אתה מחפש את הדמות שלי כל הזמן באחרות. הוא כובש, פני, 4 פעמים ביום. כיף לו, טוב לו. בסדר, את האידיאל של כל גבר. הבוזגלוס, עונה חדשה, מ-15 באפריל, ב-YES קומדי וב-YES VOD.